טוב, שלום, אני דור, מכן ראש העין, מדריך את קבוצת סביח. אני שירה, מחוז ירושלים, מדריכת קבוצת ליצ'י, כן, בית שמש. ואנחנו פה בטיולי חנוכה, בהכנת טיולי חנוכה של שכבת הבונים. כבוד. כבוד, אין ספק. אספר לכם קצת על הטיול שלנו, אנחנו עכשיו בטיול הכנה, לטיול שהולך להיות בחנוכה. בואנה, תקשיבו פנן פה. היום הראשון הגענו למצדה. התחלנו לעלות את מצדה, ספר להם על שביל הסוללה. היינו עלייה וזה, פה, שם, ראינו את הדם של רמבו מהסרט 3, אתם תשמעו על זה, אל דאגו. עלינו למעלה, ראינו את הבית כנסת, את אורודוס, את הבית מרחץ, את הפעם הבאה, הלכנו, את כל הסיורים. גם משהו ממש מרגש שראינו שם, נכנסנו לבור הדרומי, שזה גם במצדה למעלה, ששם יש כתובת של חניכי הנוער עובד והלומד, לפני 60 שנה. זה מאוד מרגש לראות את זה, במיוחד שאנחנו עושים את זה כל שנה ועולים לשם שוב מחדש. זה בהחלט שווה. יותר מאוחר הלכנו לחניון וישנו שם. אני בשמירה החינוכית שלי ראיתי שואל, אגב, זה היה ממש מגניב, כי אף פעם לא ראיתי שואל. אין ספק שהמון חיות יש פה במדבר יהודה. קמנו בבוקר די מוקדם, היה קר קצת, לא נורא, התגברנו, שתינו את השוקו התנועתי המוכר לכולנו. שנייה וחצי. קמנו בבוקר, הלכנו למסלול, הלכנו לנחל צאלים, טיפסנו את מעלה הענבה, היה עלייה קצת קשה, אבל היה הכי כיף בארץ, כולנו הצלחנו לעלות אותה, ירדנו לנחל צאלים, הלכנו, היה הכי צחוקים בארץ, לא? תכלס, רק שתדעו שאני זוכרת את זה מכיתה י' כשאני יצאתי בתור חניכה, יש קטעים במסלול שאני אומרת, וואי, פה המדריך שלי עשה לי את זה, זה הכי שווה בארץ, לזכור דברים כאלה עם הקבוצה שלך ואחר כך עוד להדריך קבוצה אחרת. אחרי זה ירדנו משם, נכנסנו לגיא סלעים, טיפסנו על כל הבולדרים המטורפים האלה כמו שתי שפיצים. מטורף. טיל, אין דברים כאלה. זהו, אחרי זה היה שם, ראינו יעלים, ראינו נשרים, אין דבר יותר מגניב לראות נשר ככה עפה עליך פה. סתם, אחד הטובים. ומה? היום היינו בעין גדי, בנחל דוד, היה ממש יפה, ראינו שם את מערת דודים. אני חייב לציין, זה התחיל רגיל, התחיל סולידי, עלינו, הנוף מדברי לחלוטין, וזה, ברקע יש את הים, אבל זה, פתאום נכנסים למערה. טורף מה שהולך שם. נטיפים מהתקרה, זקיפים מהלמטה, ים, מים. עצים, פרחים, אתה מבין, חובה יענו לבקר שם. אנחנו צריכים ללכת מהר כדי להספיק את זה, אבל תקשיבו. מוקדם, אבל אין יותר כיף מזה, להיכנס למים, פשוט מטורף. ולסיכום, רק רצינו להגיד שפה אנחנו בסביבה של ים המלח, אז אנחנו רואים פה את כל המפעלים וזה, אז איך זה הולך? די לייבוש, מצילים את ים המלח. 3, 4 די לייבוש, מצילים את ים המלח.